שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אנחנו בשידור חי. נמצא איתנו דוקטור מיכאל בן ארי, שלום לך, אני שמח מאוד מאוד שסוב אתה כאן. אני מקווה ככה. אתה מקווה שתשמח גם אתה, זה מה שאתה מתכוון. כן, כן. ולא תתעצבן עליי כמו שהתעצמנת לפני רגע, לזה אתה מתכוון. כן, אני עדיין, עדיין תוסס. אתה עדיין סוחב את זה איתך. עדיין סוחב, כן. כשתפסתי אותך במדרגות והבאתי אותך פעם, לא התעצבנת, אתה זוכר את זה בטח. טוב, לפני כל דבר אחר, חסות אחת בבקשה. כשראש השב"כ כותב בוויינט, אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין. אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. הסיפור של עזה זה סיפור נורא והיום שעברנו אותו. חלס עזה, חלס, מי הם? תשמעו, אני רוצה לדבר איתכם על מה שראינו זה עתה, החזית היהודית להסברה בינלאומית. תראו, אנחנו חווים כמו כולנו את הקושי העצום של יהודי העולם, וגם של אותם גויים שהם תומכי ישראל, סליחה, והלחץ הגדול של האנטישמיות, גל ענק של האנטישמיות שעשרות שנים לא ידענו כמותו, אולי מאז תום מלחמת העולם השנייה. אנחנו בערוץ, ערוץ טוב, החלטנו להתגייס למשימה של מלחמה באנטישמיות. איך אנחנו עושים זאת? באמצעות דיבוב של המון תוכניות שלנו, ובזאת אנחנו נספק חומרים, מידע, ידע, מחשבות, תובנות ליהודי העולם, וגם לאותם אנשים גויים שהם לא יהודי העולם, אבל הם אוהבי עם ישראל. מבצע יקר מאוד מאוד, ואנחנו לכן פותחים בגיוס המונים, פנייתנו עליכם, אנא עזרו לנו, אנחנו נודה לכם על כך מאוד, והדרך לתרום לחזית היהודית בהסברה הבינלאומית באמצעות לחיצה על הנגן כאן למטה, תתרימו ככל שטובו. אבל, הערה קטנה וחשובה מאוד, כל התרומות בשלמותן קודש למבצע הזה. זהו, זה שלום לך דוקטור מיכאל בן ארי. תשמע, אני רוצה לחזור לעניין של האנטישמיות. אתה אמרת דבר מרחיק לכת. אני מודה, מעולם לא חשבתי על אותה, ואתה בא ואומר שהאירופים, העולם הנוצרי של פעם, העולם הישן מה שנקרא, הספוגים, יש שם היסודות אנטישמיים, אנחנו רואים עכשיו איך הם מזנקים כי פתאום מותר. אני עוד לא מבין את האנטישמיות החדשה, הנוכחית, האהובית, הקונטמפוררית. אני עומד משתומם לנוכחה. אני אולי אתה תאיר את דרכי בעניין הזה. אתה אומר, אם אני לוקח אותך ואני מנסה לעשות נוסחה, יש אנטישמיות ושנאת ישראל, לא אותם מושגים קלאסיים. הם היו מודחקים, כי לא נעים, כי לא מכובד, כי פה ושם, ברגע שנהיה מכובד ואפשר וזה, יאללה, הכל צץ. אתה אומר שמדינות אירופה רוצות בפלסטינים שילחמו בנו. זה המבנה? זה המבנה? קודם כל אין שאלה. כל ההזדהות, כל ההזדהות האירופאית, האיחוד האירופי, שעומד לצידם של אויבינו, מבקשי נפשנו, לא היום ולא אתמול, כביכול עם כל מיני ארגוני סיוע, זה בעצם להביא להחרבתה של מדינת ישראל בפנים, במסווה של אנחנו דואגים למסכן. אנחנו לא נלחמים בכם, אנחנו דואגים למסכן, לכן אנחנו נביא לו לטעת אלפי עצים, ייחוד אירופאי, מתחת לבית שלי, בנחל קנה, כדי ליצור שם אחיזה. זה לא אומר לך כלום, סתם, אני מניח את זה כדוגמה. נסלול כבישים ברחבי יהודה ושומרון, במקומות שאין כבישים, כדי ליצור רצף, כדי ליצור השתלטות. מאיפה כל הכסף הזה בא? זה בא מאירופה. הכסף הזה בא מאירופה, זה לא סוד מה שאני אומר. זה לא בא מתוך אהבת המסכנים. יש המון מסכנים בעולם. אבל המסכנים האלו, הם מכניסים ליהודים, שאנחנו שונאים אותם על זה שהם הרגו את ישו, וסליחה שאני הולך עד לשם, כי הם הולכים עד לשם. מבחינתם האנטישמיות הנוצרית, האימננטית, לא עברה מן העולם. היא החליפה בגד, היא החליפה כלים, אבל היא נשארה במהותה. היא נשארה במהותה. אגב, אני, תתקן אותי, אתה שמעת משהו מהאפיפיור על האירועים של, שאירועים, אירועי שמחת תורה? משהו על החטופים? אני לא שמעתי. שאלתי שני מומחים שמכירים אותו אישית היטב מאוד, ואחד אפילו מאוד חבר שלו, הם אמרו לי שהוא כן התבטא. אני אבל לקרוא לא קראתי, לשמוע ברדיו, אני שמעתי מאותם שני חברים, אחד מהם מתראיין פה גם. ובכן. ובכן, זה בדיוק העניין. כמו שאני שאלתי, אתם מכירים אימם אחד שגינה את הטבח?
שאלתי את זה בטוויטר, ובסופו של דבר מצאו אחד, אני לא יודע אם יש לו בכלל איזה מישהו בצרפת, שכל האימאמיות שלו כנראה זה בטוויטר. זה לא היה צריך לזעזע, אם זה לא האסלאם, שחיטה של תינוקות, אונס של נשים, רצח המוני ואכזרי, טבח של אנשים שרוקדים, אם זה לא דבר שצריך לעורר 20% מהאסלאם שיתנגד. הרי איך אמר הרצוג? זה לא האסלאם. האסלאם היא דת של אהבה, האסלאם היא דת של רצח, של אונס, של אכזריות, ושל הגדרות איך לרצוח. הרפו אותם מהראש, תחתכו אליהם יד ימין ורגל שמאל. זה אמירות מפורשות של הקוראן. מישהו עכשיו התרגש מזה שמצאו את מיין קאמפ בבית בעזה. הקוראן הוא עולה על מיין קאמפ 10 מונים. 10 מונים באנטישמיות שלו. תביא עוד דוגמאות. אני, מי שרוצה, יש בטוויטר, אני הבאתי פרק שלם על זה לפני כמה זמן, 11 דקות. הקראתי פרק שלם על חדוות אדם באסלאם. אין לי כרגע את זה לפניי. אם תרצה פעם, ואני אביא לך את כל הדוגמאות, יש 10 של דוגמאות בקוראן, בעצם כל הקוראן כולו הוא עטפה למלחמה, למלחמה בכופרים, ויש שם פירוט איך להרוג אותם, איך לטבוח בהם, ומה דינם, עד שאם הם יקבלו את האסלאם, אז אנחנו נניח להם, כי המטרה היא להשליט את האסלאם. דן מוחמד בסף צריך יותר מזה, דת מוחמד מושלטת על ידי החרב, אז, אבל עזוב את הדוגמאות, אני שואל אותך, אם חס ושלום יהודים היו עושים אלפית מזה, כל העולם הרבני והיהודי והמנהיגותי היו יוצאים מגדרם כדי לגנות את זה. איפה העולם המוסלמי? איפה הוא? מה זו השתיקה הזאת? זו שתיקה של חיוך מוסתר, של הערצה. אסור לנו לחיות בסרט, אבל הרבה יותר חמור זה האתוס. נוצר אתוס של האסלאם, אל אסלאם או אל חל, האסלאם הוא הפתרון. מצרים לא הצליחה לנצח את מדינת ישראל, ביחד עם סוריה לא הצליחו לנצח את ישראל מלחמת יום כיפור, מלחמת ששת הימים, אפילו ירדן הייתה ולא הצליחו לנצח את מדינת ישראל, מלחמת השחרור, עיראק, לבנון, המון ערבים מהמון מקומות לא הצליחו, ואנחנו, המוג'הידון של עזה, הצלחנו להשפיל, לכבוש בסיסי צהל, לכבוש בסיסי צהל, אנחנו עוד לא יודעים מה המשמעות של זה. ומה שהם עשו שם. עזוב, זה לא מעניין. מבחינתם מה שהם עשו שם. מבחינתם זה... אותם זה לא מעניין, לא אותי. אנחנו עכשיו מדברים בינינו. לא, אותם, אני מדבר על האתוס שמתפתח אצלם. האתוס שמתפתח אצלם, מדינת ישראל היא שברירית. בריאיון של אחמד יאסין בשנת 2000, הוא אומר, עד סוף הרבע הראשון של המאה, מדינת ישראל תושמד. אתה מבין שאירוע כזה, מצטרף לנבואה סובקול של אדון אחמד יאסין, לאיפה היא מביאה את הערבי הממוצע? למה הוא מחנך את הילד שלו? זה דברים שאנחנו חייבים לשים אותם לתשומת ליבנו. האתוס הזה חייב להיות זיכרון רב, אמר בתולדות האסלאם, 1500, 1300, 1400 שנים קדימה, ועוד 2000 שנים אחורה, ועוד 2000 שנים קדימה. זה לשם אנחנו צריכים ללכת. אבל לצערי הרב, אני לא רואה שעדיין שם, עדיין מדברים על מחוות הומניטריות, עדיין מדברים על בלתי מעורבים, צריך לגמור את הסיפור. אז אתה חזרת לאותה שנאת ישראל הקלאסית, ואתה חושב ששם נעוץ כל היחס האירופי אלינו, שבחלקו הוא יחס טוב, אתה לא יכול להתעלם מזה? אין שאלה, תמיד צריך להבין, מדינת ישראל קיומה, הוא לא רק תאונת דרכים אסלאמית, היא תאונת דרכים תיאולוגית נוצרית. בגלל המדינה היהודית שהיא... היא תאונת דרכים תיאולוגית נוצרית. הקיום שלנו הוא תאונת דרכים תיאולוגי מבחינת הנצרות והאסלאם. זה נושא פילוסופי, אבל נסביר אותו על קצה המזלג. העם היהודי בגד בישו, הוא נדון להחרבה, הוא נדון להשפלה, הוא נדון לפיזור, ופתאום הוא חוזר לעצמו. פתאום נבואות שחשבנו שכבר התגשמו בזמנו של ישו, פתאום הן מתגשמות פה לנגד עינינו. מבחינת הנצרות, אגב לא כל הנצרות, יש היום איזו אמירה אחרת שגם אותה צריך לבדוק, מבחינת הנצרות זה תאונת דרכים. חזרה שלנו לירושלים היא סתירת לחי מצלצלת לנצרות תיאולוגית. לכן לא פלא שהאפיפיור לא יצא מגדרו כדי לגנות את מה שקרה. אולי נספיק לדון בזה היום, אולי לא, אבל זה נושא נכבד לדון בו בעתיד. אורי שחר, לפני שניפרד ממיכאל, הוא לא איתנו. ממשיכים. לא איתנו, אינו. התמונה, אבל זה רק תמונה, זו רק תמונה, והוא עצמו איננו, קולו לא יישמע. שמע,
אני מציע שהיום לא ניכנס לדיון הזה התיאולוגי, שהוא חשוב מאוד מאוד מאוד. אני רוצה להשאיר את הדיון גם עם מובאות, ולבחון את ה... הייתי אומר, את התקפות של הטענה הזו. הרי הטענה הזו נכונה, כולנו יודעים את זה. ולאפיפיורות הייתה בעיה קשה מאוד עם מדינת ישראל במשך עשרות שנים. אבל טוענים כמה וכמה, מהרב ישראל רוזן, לא ישראל רוזן, הרב, לא. טוב, ברך לשמו, זה שניהל את כל המגעים במשך שנים, את המסע ומתן עם האפיפיורות, ובסופו של דבר הגיעו להכרזה של האפיפיורות, וההכרה במדינת ישראל, ומכאן גם הנציגות שלנו שם, אבל זה לא רק זה, זה גם יחסים טובים בין האפיפיורים, לפחות חלק מהאפיפיורים האחרונים, עם מדינת ישראל, עם המדינה, לא רק הביקורים כאן. אז אני לא בטוח שזה שחור לבן הדבר הזה, אני מבין שאתה כן בטוח בכך. לא, זה, שוב, יש פה, צריך להבין שהנצרות בכלל, במאה השנים האחרונות, נמצאת בבעיה מאוד מאוד קשה. הם מאבדים את העולם הנוצרי גם כן. הם מאבדים את העולם הנוצרי. שנייה אחת, אין כבר כמורה, כמו שהייתה עד לפני 100 שנה. אין אנשים משכילים שפונים לכמורה. זאת אומרת, יש להם, יש איזה מין, הנצרות בכלל נמצאת בשלב של, ככה לפחות לפי, בשלב של שקיעה, היא כבר לא בשיא שלה. רואים, הכנסיות ריקות. כנסיות ריקות. באירופה. לא בדרום אמריקה אגב, ולא באפריקה. טוב, אצל הקתולים זה קצת יותר, זה אחר, זה באמת שונה, אבל הם בכלל נמצאים בשקיעה. אבל היסודות האנטישמיים, הם בלתי ניתנים למחיקה. הם נמצאים שם, תקרא לזה שנאת ישראל, תקרא לזה אנטישמיות, תקרא לזה איך שתקרא לזה. וזה מקרין על ההנהגה האירופאית. אין שם אהבת ישראל. מקסימום יש אינטרסים. צריך להבין שאירופה מאוימת על ידי האסלאם, כמו שאנחנו מאוימים על ידי האסלאם. והם כבר מבינים את זה. אם הם מבינים את זה, הם צריכים להיות איתנו. אז זהו, שזה קונפליקט. אם הם היו רק נגדנו, זה היה תענוג. ולדכא אותם, זה יפריע להם לפגוע בנו, כי הם הפרוקסי שלהם. אני יודע שאני אומר פה דברים מטורפים, אבל לדעתי זאת התמונה. האירופאים רואים במאבק הפלסטיני, הפרוקסי להשמדתה של מדינת ישראל, או החלשתה. זה נשמע לך מטורף, אני יודע. לא, לא מטורף. אבל זה נשמע לי, אני רוצה לראות חומרים על זה. אני רוצה, אתה חוקר, אני חוזר לזה שוב, ואיש מדע, ואני, כן, מבקש לך, תביא לי את זה. אני אגיד לך קודם כל מהם הנתונים. אני לא כתבתי על זה מחקר, אבל הנתונים שעומדים לרשותי, הם מאוד פשוטים. הם עומדים לצידה של הפלסטינים, כן? בצורה די שיטתית, במשך המון המון שנים. הם מסייעים להם כספית. הם מגבירים את מעמדם, הם מנציחים את סיפור הפליטות, הם בכל הזדמנות נמצאים באום לצידם. אז אני מחבר, עושה אחד ועוד אחד, מה יש להם לעמוד לצידם? באמת הם כאלה מסכנים? כל הסיפור הזה של אונרה שהצגנו אותו קודם, הרי הוא המצאה שהיא כולה פרוקסי לחיסולה של מדינת ישראל. תבין, הסיפור הזה של זכות השיבה, יש כאלה שמדברים כבר על 7 מיליון, לא על 5 מיליון. כן? אונרה מדברת על 5 מיליון פליטים, היו 700,000. אגב, אתה יודע שאצלם, גם אם אתה קיבלת אזרחות בקנדה, ואתה סבא שלך, סבא רבא שלך, היה גר בלוד, אתה פליט מפלסטין. אתה עדיין פליט מפלסטין, יש לך זכויות לזכות השיבה. אתה יודע איפה זה החל? החל בדבר פנטסטי, שהייתי צעיר מאוד, למדתי איזה קורס על הפליטים, פה בארץ. אז התבררה לי עובדה מדהימה, ואני קושר את הגשר הזה הרבה שנים לאחור. הרבה מאוד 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 מהפליטים, בארץ עצמה, פה בתוך מדינת ישראל, שעברו כפרים ועברו, חלק חזרו, אתה מכיר את כל הסיפור, שימרו לאורך דורות, אם כן, כבר דור שלישי ורביעי את המפתחות של ביתם הקדום שהיה תלוי אצלם בבית. לא, זה הפך להיות סמל. אתה מכיר את זה? זה הפך להיות סמל. תראה, אבו מאזן, יש לו על דש החולצה המפתח. אוקיי. זה הפך להיות, זה הפך להיות סמליל, זה הפך להיות משהו ש... אייקון. אייקון. זה, זה, זה דבר שהוא, שיש מאחוריו אמירה, אנחנו נשוב לקיבוץ מגידו, אנחנו נשוב לגבעת השלושה, אנחנו נשוב לאוניברסיטת תל אביב שייח מואניס, על זה הם מדברים. אנשי קיבוץ מגידו עומדים אלה, מה אתם רוצים מאיתנו? אנשי אום אל-פחם, מה אתם רוצים מאיתנו? אתם חושבים שהם רוצים את קרני שומרון? הם רוצים את מגידו. טוב, אז בואו נבוא לקרני שומרון. הם רוצים את חוף הים, את חוף הים, הם חולמים על חוף הים. הם בצדק, הם חולמים על חוף הים, ולחלום, לצורך העניין שהם שיחו. תשמע, בואו נדבר קצת על יהודה ושומרון, מה קורה שם,
ואני קורא ידיעות סותרות. מצד אחד, אני קורא על מתח גדול שקיים שם. מצד שני, בקיצור, מה קורה שם? המציאות ביהודה ושומרון, זאת אומרת, מה שקרה באז המקרין על יהודה ושומרון, והפוך. אנחנו לא מדברים על משהו שהוא נפרד, הוא נפרד טריטוריאלית, הוא לא נפרד רעיונית. יש בידול אחד, שביהודה ושומרון עדיין, וזה במילה של עדיין, זה יכול כל רגע להשתנות, עדיין הרשות הפלסטינית תופסת את המושכות. אם כי הם כבר מבינים שהמושכות, האנשים שלהם מבינים שהעסק הולך להתפרק, לכן אנחנו מוצאים כל הזמן שיתוף פעולה בג'נין, שנהרגים, אתה רואה איש הרשות הפלסטינית ואיש חמאס, נלחמים כתף ליד כתף. זה מביא מהימה חזית הנשק שלו, זה מביא מהימה חזית הנשק שלו. אחד מהדברים שהערבים מאוד מפחדים ממנו זה המלחמת אחים, הפיתנה. כן, זה דבר שהם רוצים מאוד להיזהר ממנו. אבל הרשות הפלסטינית יודעת שהחמאס ברגע האמת, לא יהיה להם שום רחמים. ולפני שאנחנו ניפרד, רק עוד דבר קטן אחד. אנחנו כאן החלטנו להיענות לאתגר הגדול, אחד האתגרים הגדולים שצמחו בחודש האחרון מאתגרי התקופה הקשים, שעומדים בפני העם היהודי כולו. לא רק בפנינו כאן היהודים הישראלים, אלא בפני העם היהודי בעולם כולו, והוא שנאת ישראל הגדולה, האנטישמיות. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו החלטנו לקחת תוכניות רבות, לדבב אותם, כלומר, להוסיף להם קריינות שמתרגמת את הנאמר בהם, ובכך להביא ליהודי העולם כולו, בשפות שונות, וגם כן לאוהבי ישראל שאינם יהודים, הגויים, לספק להם חומרים שיתנו להם מענה, ידע, מחשבות, ניסיונות לפתרונות של הבעיות השונות שבהם אנחנו נתונים, ובכך לתרום לחזית היהודית בהסברה הבינלאומית. זהו זה. זה מבצע יקר מאוד. אנחנו לכן פונים עליכם בבקשה של עזרו לנו להרים את זה באוויר. אנחנו פותחים בהתרמה המונית. כל אגורה שתיכנס כתרומה שלכם במלואה תלך לתועלת החזית היהודית בהסברה בינלאומית. ואנחנו נודה לכם על כך מאוד. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.